נציבי יום, רפואת הנפש והגוף מהרה לפצועים, החטופים, הגברים, הנשים, מהאסון שהיה בשל ביזוי התורה. השם ירפא אותם, יחזירם בריאים ושלמים, אמן כן יהי רצון. נציב יום להצלחת עם ישראל ולוחמי העם, רפואה שלמה לפצועים בנפש ובגוף, גאולה שלמה מהרה וזיווג הגון למיכאל בן טטיאנה תהילה, אמן. אנחנו ממשיכים חלק ב', שתי הנהגות חסד. אז דיברנו השם לפני החטא והשם לאחר החטא. עכשיו נבדוק איך להצליח בזמנים של קושי, ונעמוד על נקודה חשובה ביותר, שהקדוש ברוך הוא אף פעם אינו מרפא לגמרי את הנהגת השם הראשונה לפני החטא. נכון, לכולם יש קשיים בחיים, אף אחד לא נחלץ מזאת, אבל עלינו לזכור תמיד שגם בעולמנו זה יש עושר אינסופי. איש חכם עושה שימוש באושר ככל האפשר. וזאת לומדים משלמה המלך, שאומר בקהלת זן י' ד', ביום טובה היה בטוב. מה פירוש היה בטוב? אם היום הוא טוב, כמובן שהכל טוב. מה, זה לא מובן? אז מה זה היה וטוב? הפירוש הוא עליך לנצל את היום הטוב הזה. אתה הולך ברחוב, נהנה ממזג האוויר, אל תבזבז את המחשבות עכשיו על הנהג האוטובוס שצחק עליך. ביום טובה היה וטוב. היום הוא יום טוב, השם זורעת לך, הרוח מלטפת אותך, הפרחים מסמחים אותך, תהיה במצב רוח טוב, תודה לשם על היום הטוב. אל תוותר על ההזדמנות לשאוב אושר אל תוך הנשמה. הגוף שלך מתפקד, אל תרפה את היום. ימים טובים יש בחיים. אם יעצור אותך מישהו וישאל, כואב לך הראש? כואבות לך העיניים? השיניים? הגרון? האוזניים? הבטן? לא, ברוך השם, שום דבר לא כואב. אז למה אתה לא בטוב? למה אתה לא בטוב? למה פניך עגומות? תחייך. אתה יושב, אתה הולך, אתה נושם, איזה אושר, איזה אושר. תגיד, אנחנו אוהבים אותך, תגיד, תגיד, בכל ליבנו, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. לא להתבייש, להגיד בקול, אפשר להגיד זה באמצע הרחוב, מותר לרקוד, מותר לשיר, תגידו את זה. תגידו, שלמה המלך אומר לנו ביום טובה, היה בטוב, אל תבזבז את זה,
על שטויות, להסתכל על כל מיני פגמים, כל מיני שטויות, דברים קלים. עזוב את זה, זרוק את זה. בהיסטוריה תזרוק בפח של ההיסטוריה, תתקדם. תהנה מהחיים, נתן לך חיים, תהנה. כל הזמן אתה מתבונן רק בנקודות השחורות, בבעיות. מתי תחיה? מתי תהנה? אל תהיה טיפש. אל תבזבז את החיים, חבל. איי, איי, איי. אנחנו בגן עדן, בגן עדן. כאן ועכשיו. והקדוש ברוך הוא נותן לנו מטרה להתעורר ולהודות לו. ואנחנו מסוגלים לכך. וזו היא הצלחה גדולה ביותר. להעריך. חסדי השם. על ידי אהבת השם. מתקרבים אליו יותר ויותר. ואז אנחנו מקבלים הנהגה של השם קודם החטא. שפע, שפע, שפע של חסדים. וגם אנחנו מחדירים לעצמנו ויטמינים של עושר. לא צריך ויטמין D, C וזה. יש ויטמינים של עושר, זה ויטמין הכי בריא. לא עולה כסף, אין לו תופעות לוואי. מלא עושר. וזה ייתן לנו כוח שאם חלילה מגיעים לתקופה של השם לאחר החטא, וואי. אדם נכשל בדברים וצריך לעורר אותו, אז מהמחסנים של עושר שיש לו, שהוא הכניס בתוך הגוף, הוא יוכל לקבל בקלות יותר את הימים שיבואו לאחר מכן. כשהוא יהיה ברגעים של נפילה, הוא יהיה מסוגל יותר להצליח. וזאת עצה גדולה של החכם מכל האדם, ביום טובה היה בטוב, תתכונן, תאסוף לעצמך ביטחון ואושר לעתיד. אמנם, זה לא משנה כמה האדם הכין עצמו בימי הטובה, וגם אם השכיל לאסוף אושר רב מכל חסדי הבורא יתברך, אנחנו מבינים שאדם אינו חי כל ימיו רק במידה של השם קודם החטא. גם המושלם ביותר תמיד יש עניינים שהתנהלו לו בצורה חלקה. לכולם יש מהמורות קטנות, גדולות. הטרגדיה האמיתית זה כשאדם נכשל ולא מנצל הזדמנות של הנהגת השם של אחר החטא שנפתחת בפניו. כי עלינו לדעת, כל מאורע הפוקד את האדם זה רצון השם לטובה. אף אחד לא חולה בטעות. אף אחד אין לו קשיים בלי שנגזר עליו. וכשהקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, אנחנו חוזרים לעיקרון הבסיסי, אדוני, אדוני, בין זה שהוא קודם החטא, בין זה שהוא מחר החטא. תמיד הגזרה לטובת האדם, כי כל אורחות אדוני, חסד ואמת. מה זה כל אורחות? כל זה כל. הכל, הכל. ללא יוצא מן הכלל, הכל זה חסד. לפני החטא, אחרי החטא, הכל חסד. אפשר להגיד שזה גם רמוז פה, כל אורחות אדוני חסד ואמת. חסד לפני החטא ואמת, כי על פי האמת צריך תקן את הבן אדם לקרב אותו מחדש אחרי זה, וזה גם כן חסד. גם זה חסד, זה חסד ואמת, ביחד. אדם מצליח, ביום בהיר, הושפז בבית חולים. ללא התראה, חושב, מה קרה לי? אני אדם טוב. הכל היה חלק. למה השם עשה לי כך? התשובה, יש חסד שהוא חשוב וגדול יותר מכל החסדים בעולם.
יש חסד יותר חשוב אפילו מבריאות שלמה ואיתנה. יש חסד שיותר חשוב מפרנסה גדולה ושלום בית נפלא. החסד הזה קוראים לו יראת אדוני. להכיר את מציאות הבורא זה הדבר החשוב ביותר בחיים, יותר מכל מה שהזכרנו. נשמע מוזר? כן, לאנשים שהם חומריים. אבל זה הבסיס היסודי שחייבים להכניס לראש. אנחנו פה להכיר את השם, וזאת ההצלחה הגדולה בעולם. לכן הקדוש ברוך הוא מתמרן את המאורעות של החיים של האדם, שלעולם תהיה לו הזדמנות להשיג את התכלית הזאת שבשבילה הוא נמרא, שיהיה לו יראת השם. ואיך גורמים לו ליראת השם? צמיתות קלות מדי פעם, להזכיר לו שיש השם, וצריך לראות אותו. וזה חסד גדול שהשם מעורר אותנו להשיג את התכלית, אחרת בשביל מה באנו? אדם בא והפסיד את התכלית, אז בשביל מה הוא היה פה? משל הדבר, אבא נושא את הבן על הכתפיים. הבן מרגיש בעננים, עד שהוא שוכח מהאבא, כי הוא עומד גבוה. מרוב התרגשות הוא מתחיל לבעוט ברגליים. מאיפה הוא בועט? בחזה של אבא שלו. אבא רואה שהבן כבר שכח על מי הוא יושב, כי הוא בעננים. אז הם עוברים ליד איזה כלב, ומחליט להניח אותו ליד הכלב. אז האבא, הבן צועק, אבא, תציל אותי, אבא. נזכרת שיש אבא. לכן, כשאדם חווה איזה קושי או צרה, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא עוזר לו. הוא הניח אותו אצל הכלבים קצת, בשביל שיצחק, אבא, אבא, שיזכר, הלו, אתה בעננים. מי יעלה אותך לעננים? אני העליתי אותך. אתה שוכח אותי, וישמע נשורון, ויבעט באבא, עם הרגליים. אני צריך להזכיר לך. מדי פעם, הקדוש ברוך הוא יזכיר, ואז מתקרבים שוב פעם לאבא, נזכרים שיש אבא. אם אדם היה חכם, היה מנצל את המידה של השם קודם החטא, והיה שמח ומאושר, השיניים שלו היו בריאות. הוא היה מודל הקדוש ברוך הוא לעת, שהוא יכול ללעוס, הוא יכול לנגוס בתפוח, יכול לשתות חם, בקר. במקום זאת מה קורה? הוא בכלל לא זוכר שיש לו שיניים. יכול להסתובב שנים ולא לזכור שיש לו שיניים. שהוא יכול לנגוס ולאכול. מתי זוכרים? איי! זהו, עכשיו אתה נזכר. עכשיו רופא שיניים, עכשיו הרדמה, עכשיו טיפול שורש, ועכשיו זה, ואחר כך קטר, ואחר כך השתלה, ואחר כך, ואחר כך בסוף ילך שיניים, עולות ויורדות. כי אתה לא זוכר שיש לך שיניים. אתה לא זוכר מי הביא לך אותם. אז זאת אומרת, אדם צריך לזכור את כל הטובות שיש לו, הוא לא זוכר, הוא לא זוכר, הוא לא מרגיש, הוא לא שם לב, אז מדי פעם מזכירים לו. טוב. יש לנו שאלה? אבל לפעמים רואים דברים שקורים גם לצדיקים. זה לא רע, זה לא רע. גם זה סוג של טוב. לפעמים צריך מציאה דלילה עם דל שומן. מה לעשות, בן אדם? אפילו ממקיים את המצוות, יכול להיות שכבר תקופה הוא עושה את זה מלומדה. לפעמים,
קורה שבן אדם עושה את הכל ברוטינה, אבל לא נותן דעתו, לא מכוון כל כך, לא מתלהב, לא עושה בשמחה, בזריזות, ביראה, באהבה. זה בעיה. אז מזכירים לו. מזכירים לו. אתם יודעים שיש גיהנום של שלג לאלה שעושים את המצוות בקרירות. ואלה שעושים עבירות בחמימות, יש גיהנום של אש. אז השם לא רוצה שאתה תהיה לא פה ולא פה, אז הוא נותן לך צביטות קלות ותזכורות קלות. בשביל שתזכור. יש מצווה לבקר חולים. לעודד אותו, לראות מה חסר לו. להביא לו אוכל כשר אם הוא בבית חולים. מצווה חשובה. ואתה מגיע לבקר את החולה, שוכב, לפעמים, במסדרון, לפעמים, על מסדרון דק. מה אומרת הגמרא? אם הוא יושב על מקום נמוך, אסור לך לשבת על כיסא. אם אתה חפץ לשבת לצידו, אז אתה צריך לשבת בגובה שלו, ברצפה. מה הסיבה? שכינה למעלה מרעשותיו של חולה. שכינה למעלה מרעשותיו של חולה. והשכינה נמצאת ליד הראש שלו. אז איך אתה יכול לשבת מעל השכינה? אתה לא יכול. מה קרה שהשכינה הגיעה פה אצל החולה? מה קרה? מה הוא צדיק כזה גדול? לא כתוב אצל חולה צדיק. כתוב אצל החולה. יהודי רגיל. מה הוא כבר עשה שהשכינה תבוא ותהיה מרעשותיו? בסך הכל הוא חולה, זה הכל. התשובה היא, כשטוב לאדם והכל הולך כשורה, אז שמנת, עבית, כסית, ביתו שלא עשהו, נעשה גאוותן ושוכח את השם. והקדוש ברוך הוא התרחק מדעתו. אז לא משנה כמה אתה בריא, כמה אתה מוצלח, אתה כישלון. נכשלת, הרחקת את הקדוש ברוך הוא ממך. אבל אם אדם שבור ורצוץ, זה סיפור אחר. אדם שוכב על הלונקה, זה אדם שבור. אין לו גאווה, אין לו יוהרה, הוא צמוד לרצפה. וכל הגאווה נמחקה ממנו, ודאי רואה את עצמו במצב זה נחות. ואז כשהוא נמצא במצב כזה והסתלקה ממנו היהורה והגאווה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, או, זה מה שרציתי. אדם כזה רציתי. אז אני מתקרב אליו. קודם התרחקתי בגלל שתועבת השם כל גבל לב. אבל עכשיו את דקה הוא שפל רוח. עכשיו הוא מדוכה. או, עכשיו אני יכול להתקרב אליו. והאיש הזה הופך להיות אהוב אצל הקדוש ברוך הוא. והשכינה שורה על אדם שבור. כי השם אוהב אנשים שפלים ולא בעלי גאווה. כי מישהו שפל, הוא זוכר את השם. שלחו לי קטע מבחור שהיה שמה במסיבה רחמנה לצלן, הוא כותב חיים במתנה. התאריך העברי בו נולדתי כ"ב בתשרי
שהשנה זה היה בשביעי לעשירי, באותה שבת שהמחבלים המרצחים הגיעו. ואני החלטתי לא לשמור את השבת כהרגלי בחג שמחת תורה, כי רציתי לחגוג עם החברים בנובה. היה כיף, הרגשה של שחרור, אהבה, שמחה, ושרו לי שירי יום הולדת, אפילו תלו לי בלונים ושלט של מזל טוב, הכל היה מדהים. עד שהגיעה הזריחה, שמענו בומים, לא הבנו ממה זה בדיוק, הסתכלנו לשמיים וראינו את השמיים בצבעים מרוב טילים. היה המון בלבול מסביב, המון לחץ ופחד, אך זה לא נגמר בזה לצערי. אני לא אכנס לפרטי פרטים. כן, ברחנו ממחבלים שהיו מחופשים לשוטרים וחיילים. ירו עלינו מכל כיוון, כיתרו אותנו, עשו לנו כיפה אדומה, לא ידענו מי טוב ומי רע, נכנסנו לסרט אימה. אחרי כמעט 5 שעות הצלחנו לברוח מהאזור. כל הדרך פתחנו חמל ברכב, כל שיחה שנכנסה הביאה לנו מידע והצילה אותנו מכל מחבל שהיה בדרכנו. אני פה היום לא כדי לספר על הזוועות שעברנו, אלא לספר לכם שיש אור בקצה המנהרה. אני ראיתי את האמת באותו היום. שמעתי הרבה קונספירציות והרבה סיפורים, ואני לא מאמין לאף אחד. האמונה שלי דווקא התחזקה בקדוש ברוך הוא. הבנתי שזאת האמת, ואין לנו דרך אחרת. מי שרוצה יכול לפנות אליי, ואני אסביר את הכוונה. אני רק רוצה להגיד שיש לנו אבא ששומר עלינו, וכל הנשמות הטהורות שנלקחו מאיתנו, שהם אחיי ואחיותיי, השלימו את המשימה שלהם בחיים. זה כואב מאוד, וזה נראה שאין איך להמשיך הלאה, בליבי עם משפחותם. אני עדיין מנסה להתאושש מהכל, אבל אני יודע בוודאות שטעינו כעם. אני קיבלתי את חיי במתנה, ואני הולך להרבות, ואני הולך להרבות בתפילות וחזרה בתשובה שלמה בעזרת השם, למען החיילים ששומרים עלינו ולמען עם ישראל. אנחנו ננצח ביחד. האמת כואבת, גם לי, אך ראיתי אותה במו עיניי. המדינה לא תשמור עלינו, אנחנו נשמור על המדינה. מי שמאמין בבורא כל יכול, צריך להבין שכשהוא יודע איך לדבר אליו, כל אחד הוא כל יכול, ולחמאס אין יותר ברירה. הם הולכים לשלם ואין דרך חזרה. גם הבורא לא ירחם עליהם. למרות שהוא רחום בחנון, הם בגדו באנושות, והם חושבים שהם מעל הטבע. אך זאת טעות גדולה, ואין דרך חזרה. אנחנו בדרכנו לגאולה בעזרת השם. קיבלתי ליום הולדתי את המתנה הכי טובה שיכולתי לבקש. חיים במתנה. תודה לך בורא עולם על הכל. מקווה שנתאחד. וגם אם מישהו חושב אחרת, אפשר לדבר ולהסביר. לא צריך להיות תמיד אנטי ונגד. אנחנו עם אחד, עם הנצח. בואו נחבק אחד את השני וננצח ביחד. בקשר למה שקרה, אני יודע דבר אחד. אצל היהודים לא שואלים שאלות כמו למה קרה, כי מושכים אותו מהשמיים כדי לענות על השאלות.
ועל כך נאמר נעשה ונשמע, שנשמע בשורות טובות בעזרת השם באהבה. זה אחד שניצל שם. אז הוא הבין. מתי הוא הבין? הוא בא בשביל לחגוג ולחלל שבת בשמחת תורה, כי יש לו יום הולדת. והקדוש ברוך הוא אחרי החטא, אל של חסד, הציל אותו, וקרב אותו ככה, והחזיר אותו בתשובה ככה. הוא מתכוון להחזיר עוד. הוא מפרסם את הדברים ומקדש שם שמיים עכשיו. אתם רואים? ככה הקדוש ברוך הוא פועל, עושה חסדים. איך הוא עושה? לוחץ את הבן אדם, מביא אותו לראות שזהו, זהו, זהו, ומציל אותו. ואז הוא מתקרב. אם זה היה עובר בלי שום בעיה, הוא יכול להיות מחלל את השבת כל ימי חייו, והולך לגהנה גהנו. ברחמיו על כל מעשיו. לכן, אמרו חכמים זיכרונם רכה בברכות נון דלת, חייב אדם לברך על הרעה, כשם שמברך על הטובה. כשאדם חולה, זו הצלחה בעולם הזה. ככה הוא מבין את המאורעות, וזה מציל אותו. המחלות, הצרות מצילות אותו, כי מקרבות אותו אל השם. המחבר כותב, הכרתי בחור צעיר במשרד מסוים, ללא קשר לתורה ומצוות, יושב כל היום וחושב איך לבלות, כי זה מה שחשוב לו. יום אחד התעלף, הובהל לבית החולים, והובחן כשחפת. מעולם לא חלם על דבר זה. ועכשיו הוא צריך לשהות בבית חודשים. שוכב במרפסת של בית החולים, ללא הנאות, ויש לו זמן לחשוב. אחרי תקופה, כשנרפא, נרפא גם מבחינה רוחנית, החליט לשנות את החיים, במקום לחלות את החיים, בהנאות ובילויים ריקים, נכנס ללמוד בישיבה, עלה ונתעלה בתורה, והקים בית של תורה, והפך להיות רב של קהילה חשובה במשך שנים. כשהיהודי הזה מסתכל אחורה על אותו יום של השחפת שהופיעה, זה היה היום השחור בחייו. ואז הוא לא הבין את החסד של השם של אחר החטא. האירוע הזה נשאר אצלו כחוויה בלתי נעימה. והיה ממשיך להתלונן כל חייו, למה זה קרה לי? אבל למה יעשה? המכה הזו שקיבל זה הדבר הכי טוב שקרה לו אי פעם. וכשיגיע לעולם האמת, אין ספק שיגיד לקדוש ברוך הוא, אני מודה לך על כל הדברים הטובים שעשית עמי, ובפרט על השחפת. מי הפך אותו להיות צדיק? ברב קהילה, וכולי וכולי. אדם הסובל ייסורים בגופו, בממונו, מרגיש שעולמו חרב עליו, כל מה שבנה קורס לנגד עיניו, לא ייפול ייאוש. יחשוב, הלוואי שאזכה להמשיך את חיי כך, כי כל יום אני מחפר על חטאי, וזוכה לשלמות גדולה, במידת הענווה. זה הישגים שאף פעם לא הגעתי אליהם. ורוצה לחיות עוד ועוד כך, כי בנסיבות האלה אני מתעלה ומשתפר. היסורין ממרקין, אומרים חכמים זיכרונם רחם. הסבל מתאר את המידות. בני אדם לא מחפשים את זה.
אבל הקדוש ברוך הוא יודע שזה הכי טוב בשבילנו. כי הייסורים מחפרים, כפורס אבונס. נזכה לעולם הבא, ויהיה נקי מעוונות. הסבל הוא הישג גדול. המכות הקשות זה ברכות. יהודי שמבין זאת, הוא כבר מכיר קצת מדרכי השם, והוא כבר מוכן לחיים, מוכן לזמנים טובים וגם למכות. אחת רכו ואחת מכו. כי הוא מבין שזה חלק מהסוד של אדוני, אדוני. וזה גילה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו בהר סיני. אני השם בעל חסד, לפני ואחרי. אני לא משתנה. אתם השתניתם. לכן, עכשיו זה רק מציות בחלב דל שומן. לא, לא בגללי, בגללכם, לבריאותכם. מה, אני ארוג אתכם? אתן לכם עוגות? אין מה לעשות. וישמע נשורון, מה זה גרם לכם? ויבעת. אני רוצה להחזיר אתכם אליי. איך תהיו אחר כך לידי שם למעלה? אז חסד השם לא משתנה, אנחנו משתנים. ולכן, בהתחלה האדם הראשון היה בגן עדן עם פירות טעימים יפים ומריחים. ואחר כך מה קרה? הוא חטא. ואז הוא סולק מהגן עדן. ואז קוץ ודרדר תצמיח לך. וזה התיקון. כך אתה תתקרב לשם ותזכור אותו. צריך לעשות 11 מלאכות עד שאתה מקבל לחם. מהחרישה עד האפייה. 11 מלאכות. למה? קודם היה הכל מזומן. הכל היה מזומן. ככה אתה תכיר את השם. פה אתה צריך שאתה חורש, שזה יתקיים, שהזריעה תצליח, ושהשמש תאיר, ושהגשם ירד, ושלא יבואו תולעים, ויאכלו לך את הכל, ולא מזיקים, ולא זה, ולא זה. כל הדרך אתה צריך לזכור את השם. כל פעולה ופעולה. ושלא תשכח גם את המאפה בתנור עד שתריח אותו שרוף. אתה צריך כל הזמן להיות מחובר לשם עד שתקבל לחם. כן, כן. פעם קיבלת את זה מוכן, אבל שכחת את מה שאמרתי, נכון? עכשיו תזכור, כל פעם על כל דבר תצטרך לבקש את השם. לא, הוא יזכיר לך. איי, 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 איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו למרות שאנחנו חוטאים, הוא לא משנה את ההנהגה שלו. עושה איתנו חסדים. יש לך סיפור יותר מהבחור הזה? הוא בכוונה ליום ההולדת שנפל בדיוק בתאריך הזה, החליט לחלל שבת והחליט לחלל שמחת תורה והכל. ומבסוט, ועשו לו בלונים, ועשו לו זה, יא בבית. והיה צריך לעוף כמו בלון למעלה. והשם התחסד איתו והשאיר אותו. והוא הבין, והוא הבין. לא הרבה מבינים, לא הרבה מבינים. אלה שהיו בקרון שמעה, נשארו אתאיסטים. עוד לא באו אליי. אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתחסד, מתחסד, מתחסד. ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים להביט שאם משהו לא הולך זה בגללנו. לא בגלל השם, לא בגלל השם, השם עושה חסדים כל הזמן, בלי הפסקה. כל הזמן, בלי הפסקה. ועל זה אנחנו כמובן צריכים להודות לשם. הכל יודוך והכל ישבחוך. הכל יאמרו, הכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך.
שמחה והכל ישבחו והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת עם מקדשי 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 שמי שבת עם מקדשי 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 שמי שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי שומרי שבת וקורא עונג שבת עם מקדשי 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 שמי שבת עם מקדש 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 שבי שבת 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 הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים רבי חנן יום הנגשי אומר עושו הקדוש ברוך הוא כל ישראל לפי כוח הרבו לעם תורה ומסעוד שנה אמור אדנו בסלמן סנגו יגדיל תורה וידיר הרי אני מכוון